ערב טוב לכולם, שיהיו הדברי תורה, לעילוי נשמת אליהו בן יוחבד, לעילוי נשמת כל מתי ישראל, כל הצדיקים הקדושים שמסרו נפשם על קדושת השם, לעילוי נשמת יוסף בן אסתר, לעילוי נשמת רבקה בת רג'ינה ושרון בת רחל, לעילוי נשמת משה בן רבקה, ולרפואה שלמה של מקס ניסים בן רבקה ואליהו בן רות מסודי, ולרפואת אהרון בן מרים ואברהם בן דוד. הפרשה שלנו, פרשת אחרי מות, אמור, פרשת אמור, אמור אל הכהנים בני אהרון, לנפש לא יטמא בעמיו. הקדוש ברוך הוא נותן ציווי לכהנים שאסור להם להיכנס בבית קברות. אמור ואמרת, להזהיר גדולים על הקטנים. עכשיו, ויש חידוש גדול, צריך להבין. למי אומרים את זה? לבני אהרון ולא לבנות אהרון. זאת אומרת, שאישה שהיא כהנת מבית אביה, או ישראלית אבל נשואה לכהן, היא יכולה להתאמל למת. אשת כהן, אין לו בעיה. אשת כהן יכולה להיכנס לבית קברות, יכולה ללכת ללוויה, יכולה ללכת לקברות צדיקים. לא, גם אם היא בהיריון. גם אם היא בהיריון, כל זמן שלא יצא ילד. כהנת. מותר לה, אין לה דין של איסור להתאמות. אין לה. כמו שכתוב, אלא כהנים בני אהרון, בני אהרון אמרו רבותינו בתורת כהנים, ולא בנות אהרון. בבקשה? כל הכהנות אין להם דין טומאת מת. בני אהרון, הנותרים, הבנים, הנכדים, גם הנכדים, היה פנחס וכו'. על כל פנים, צריך להבין למה בני אהרון ולא בנות אהרון. הלא, להתאמה זה לא מצווה שהזמן גרמה, שנשים פטורות. אז למה בא חידוש בני אהרון ולא בנות אהרון? אם יש את כהן והכהן חייב וזה לא תלוי בזמן, אז גם אישה שהיא כהנת היא גם צריכה להיזהר. הלא לאישה מותר לאכול בתרומה? כן, אם היא תורה מותר לה, והיא בתרומת הקודש מותר לה לאכול קודשים? מותר לה. כהן מגיע הביתה, מביא מהבשר שנתנו לו שהוא קיבל, גם אשתו יכולה לאכול. אז למה בתומעה לא חייבו אותה כמו שחייבו אותו להיזהר? אז צריך להבין את זה. ויותר מזה, צריך להבין למה הכהן גדול אסור לו להתאמה לשום מת. כהן רגיל חייב להתאמה, מותר להתאמה וחייב להתאמה לשבעה קרובים. אח, אחות, בן, בת, אבא, אמא ואשתו. לא רק שמותר לו להתאמה, אלא שמתאמאים אותו. והיינו בלוויה, בשעת הלוויה לוקחים אותו, מניח את היד על הגוף של, של הנפטר, והוא נטמע, מתאמאים אותו. אחרי זה הוא לא הולך בית קברות, אבל בשעת הלוויה צריך להתאמא, צריך. אה? אבל עושים ככה, זה ההלכה. מתאמאים, לא יתאמא, צריך להתאמא. לא לזלזל, לא להראות שהוא יתאר שווה נפש. צריך להבין למה הכהן התירו לו והכהן הגדול אסרו עליו. ולכאורה, מה הקשר בין טומאה לבית קברות לכהן? בסדר. כהן, אם הוא בעל קרי, אסור לו להיכנס לבית המקדש, וכי בגלל זה אסור לו להתקרב למשפחה,
תן לו, תתיר לו, להתאמן, רק להיזהר בדיני טהרה. תייר, ייקח מה שייקח לו הזמן, שבעה ימים, יכנס לבית המקדש. למה אסור עליו להתאמן? למה אסור לו? למה? זה איסור. זה לא כמו תשומת בעל קרי, תשומת בעל קרי, הוא יכול להיות בעל קרי, אם הוא רוצה. צריך ללכת למקווה, ואחר זה כזה בית המקדש. אבל למה פה בתשומה הזו, אסור עליו להתאמן? ולמה הכהן גדול, אסור לו להתאמן גם לא לאביו, לאמו? אתה יודע מה זה אבא ואמא של בן אדם? אחיו, אחותו, אשתו, בנו, ביתו. אז בואו ננסה להבין את הנקודה הזו. באמת, אם אנחנו מסתכלים, מה התכלית של השבעה? שבעה, אדם יושב שבעה. אגב, מן התורה אין דין כזה של שבעה. אין שבעה בתורה. בתורה יש רק יום אחד. אחריתה כי יאמר, זה גם לא כתוב בתורה, זה כתוב בנביא, זה בדברי קבלה. אבל אין שבעה בתורה, לא מצאינו שבעה בתורה. ויבכו אותו בית ישראל 30 יום. גם משה רבנו בחרו אותו 30 יום. אבל אין שבעה, אתה רואה זה יחידוש על משה, על אהרון, אבל אין את המושג שבעה. שבעה זה חכמים באו ואמרו. ולמה חכמים תקנו שבעה? מאיפה יצא הדבר הזה שתקנו שבעה? ידעו רבותינו שטומאה לוקח לה שבעת ימים. זה כבר מפורש בתורה. למה שבעה? כנגד שבעת ימים בראשית. גם השבת היא גם בחינה של יצירה. כי שבת והיא נפש, המנוחה יצרה בעצם שהעולם חוזר על עצמו. אז זה גם חלק מן היצירה. לא ששת ימי בראשית, אלא שבעת ימי בראשית. העולם הוא לשבעה. ולכן כל התהליכים בעולם שקורים בכל דבר, בבריאה, הם תהליכים שנעשים בשבעה, בכפולות של שבע. ימי שנותנו בהם 70 שנה. שמיטה, שבע שנים. יובל, שבע שמיטות. ספירת העומר. ספירת העומר, שבעה שבועות תספור לך, נחל חרמית בקרה. אישה שהיא טמאה, אדם שהוא טמא, וספר עליה שבעת ימים. המספר שבע הוא לזכך ולתאר את הגוף מכל החולאים שלו, שבעת ימים. גם אנטיביוטיקה, פעם היו אומרים שבעה ימים, היום זה ירד לחמישה. זה אולי האנטיביוטיקה קצת יותר אפקטיבית. למה שבעה? למה שבעה? כי באמת, הגוף של האדם מורכב, מורכב משבעה. אפילו חלומות של אדם דרשו רבותינו, וסבי הילד בא להיפקד רע, אל תקרא וסבי אלא בשבע. כל מי שלא, שעבר עליו שבע ימים בלי חלום, לא מחבבים אותו בשמיים. כן? על כל פנים, המושג של שבע הוא מושג של טהרה ושל טומאה. האבלות, מה זה האבלות? גם האדם שהוא הכי הרבה מאמין בשם, הוא בוכה. הוא בוכה כששומע בשורה מרה. בוכה, ממרר בבכי. קורע את בגדיו. יושב על הארץ. יש נשים יותר מזה. שהתורה הזהירה לא להיגרר יותר מדי. לא תקרחו, לא יקרחו כוחה בראשם. בשרם לא יעשו שרתת. לא יתגודדו. היו מכים אחד את השני עד זוב דם. מה זה לא יתגודדו? גזדור. יש את הדברים האלה, יש לצערנו נכנס אצל ה... היו עושים את זה, קוראים, כן? המושג של ההיפרדות מהמת, כדי שהאדם קשור אליו מאוד, תופעה טבעית, שאדם יש לו את הקשר עם אותו קרוב, אז ההיפרדות היא מאוד מאוד קשה. והאדם מעלה תהיות ושאלות על ריבונו של עולם, וזה חלק של חוסר אמונה, שבעצם הוא מביא טומאה על האדם. נכון, התורה רצתה שיהיה את זה לאדם, כדי שהאדם ישלים עם המוות. דהיינו, התורה מחייבת האדם לשבת שבעה,
אז אדם לא יכול לבוא ולומר, תקנו בשבילו שירה, הוא לא רוצה לשבת שירה. תקנו את זה בשבילו לטובתו, הוא לא רוצה. כשהייתי בישיבה, הרב הולבה, זכרונו לברכה, סיפר לנו, שהיה שכן שלו, במושבה בבאר יעקב. היה איש קבע, פקד, בצבא, הקשוח. הודיעו לו לא עליכם, הודיעו לו שבנו נהרג. הוא לא רצה, הוא הסתגר בבית, הוא לא הסכים שיבואו לנחם אותו. הוא חשב שהוא חזק. רצה לצלוח את המשבר הזה לבד. לא רצה אף אדם, אפילו יצא, הלך לעבוד, ואסר על כולם לדבר איתו מילה בנושא. כן, צלח. ביום השביעי, חטף דום לב, שהוא נפטר. והרב הולבה הסביר, שאם הוא יושב שירה, זה היה קורה לו. לא בגלל שהוא נענש. מסכן. לקח את הכאב הזה, לא היה לו איך לפרוק אותו. כשחזל באו ואמרו שלושה ימים לבכי, אסור לנחם אבל בשלושה ימים ראשונים. לכן באמת, פעם החכמים במרוקו, לא הולכים ביום הראשון לנחם אבל. רק יום שלישי והלאה. למה? נותנים לבן אדם לבכות עם הקרובים הקרובים, שלושה ימים. שלושה ימים ראשונים נכנסים לאבל, לא מנחמים. אני זוכר, הייתי אצל הרב עובדיה יוסף, זכיתי לשמש אותו כשנפטרה אשתו. ואני, היו צריכים אותי שם, אז הייתי ליד הרב כל השבעה ימים. כל מה שהיה צריך הייתי עושה בשבילו. הגיע הרב שלמה זמן אורבך. בא לנחם את הרב, זה היה ביום הראשון או השם. אז הוא ראה את הרב ממרר בבכי. אז אמר לו, תתנחם, אל תתקע, אז הרב עובד יתחיל לכעוס. אמר לו, מה? כתוב בחז"ל שלושה ימים לבכי, מה אתה רוצה? כן, כתוב. אז הוא אמר, סליחה, מחילה, לא שם לב שזה היה בשלושה ימים הראשונים. שלושה ימים לבכי, אדם מביע את עצמו. אחרי זה, לאט לאט, מתחילים לנחם. אומרים לו דברים המתיישבים על הלב. ואז, במלות השבעה, אדם מתחיל להשלים עם האובדן. אין לו את הקושיות הקשות, את הכאב, את הצעקות. אז הוא משלים עם זה, משלים עם רצונו של השם. ולכן חז"ל, זה היה חשוב מאוד אצלם, שאדם יושב שבעה. היה חשוב. למה? כדי שישלים עם הקושיה שיש לו על בורא עולם. אז הכהנים הם עובדי השם. אלה עבדי השם נמצאים בבית המקדש, רואים את ההשגחה האלוהית, את הנוכחות שלו, ולא כל הארץ כבודו. השם יתברך ומלא כל העלמין, וסבב כל העלמין. באמת, מישהו קרוב אצל השם יתברך בתכלית הדבקות, אין לו צער. אז לכן הכהנים, באמת, הנגזרת האמיתית, הלא אתם עובדי השם, אתם עובדי השם שעובדים אותו, לא יאות ולא נאה לכם לבכות על מה שכולם בוכים. למה בן אדם הולך ביום השנה לקבר? למה הוא הולך? להראות לנפטר שהוא לא שכח אותו. הנה, עבר השנה, עברו שנתיים, עבר שלוש, לא שוכחים אותך, עושים לך כבוד. אתה עדיין בלבבות שלנו. אבל מי שאוהב את השם, הוא לא הולך לבית קברות. חכמים אמרו בתלמוד ירושלמי, אין עושים נפשות לצדיקים. דבריהם הם זיכרונם. מה זה אין עושים נפשות לצדיקים? היום הולכים לבית קברות כאילו חברת סולל בונה, בונה שם המגדלים. אתה הולך בירושלים, יש כאלה עושים קברים. עם איזה מצבות של מטר וחצי גובה שיראו את זה. מה לא כתוב לך שם על הספר? כל ספר דברי הימים כתוב עליו. האיש, הרב הגדול, מעוז. תלמוד הירושלמי אומר, אין מה עושים נפשות לצדיקים. על הקבר של הבת של רבן גמליאל, מצאו את הקבר שלה בבית שערים. כתוב על הקבר שלה, מרתה, מרתה קראו לה, ברטה
לרבן גמליאל, זהו. סיפורים, בלי עניינים, בלי ככה היה וככה היה, ואבינו ורואינו וזה. לא היה קודם. לא עושים, אין עושים נפשות לצדיקים. בחברון, בקהילה הספרדית בחברון, היה מנהג שלא כותבים שום שם על הקבר. המשפחה שלו, שמים אותו באדמה, עושים עליו עפר, מסיידים עם סיט לבן, עושים צורה של מצבה. אם יבואו, ימשיכו אנשים לבוא, הם יודעים, אבל במשך הזמן, יובד בתאום הנשייה. הרמב״ם כותב, בהלכות אבל, כותב הרמב״ם, בית הקברות, הוא מקום שלא מגיעים אליו. לא הולכים בבית הקברות. היו קוראים לזה חצר מוות. בערבית יש לזה שם. איך קוראים בערבית לבית קברות? מערה. מערה. מה זה מערה? אף אחד לא הולך למערה. מי הולך למערה? לא הולכים. לא היו הולכים. למה? לא היו רוצים להיות... כי מה זה? מה זה בית קברות? זה אתה... כביכול? אתה בא ואתה אומר לקדוש ברוך הוא, למה עשית את זה? לכן הרמב״ם שהיה כל כך איש של אמונה, לא יכל לסבול בנפש שלו את המציאות שבן אדם הולך לבית קברות. הוא ראה בזה, לא, אי אפשר לבוא, תראה, לא כל אחד יש לו את הדרגה של הרמב״ם. יש אנשים שחוזרים כמו טוקי על הרמב״ם. לא ללכת לבית קברות. הרמב״ם אמר, שתוחז בדרגה של הרמב״ם, אל תלך. אבל לא, מה הרמב״ם ראה בזה רע? ראה בזה חוסר רצון להשלים עם הרצון של השם דברך. לכן חזל אמרו, המתקשה על המת יותר מדי, נענש. מתקשה על המת, מה זה מתקשה? מתקשה לקבל את הסתלקותו של המת. הוא לא מוכן להשלים שזה היה רצונו יתברך. אפילו משה ואהרון מתו. אפילו אברהם אבינו מת. איפה זה כתוב המתקשה על המת? חזל, מה זה מועד קטן? המתקשה על המת, אני יודע, סבתא שלי זכרונה לברכה, הייתה לי דודה שהלכה צעירה מאוד, הלכה מהמחלה בת 31, השאירה שבעה יתומים. סבתא שלי הייתה בוכה עליה יומם ולילה, לא רצתה לקנות בגדים חדשים. ואחרי כמה שנים, ולא רצתה כלום, היו אומרים לה, תפסיקי, ולא רוצה. כמו יעקב אבינו, הלך אל בני יבל שיון, אז קיבלה את המחלה שהייתה לדודה באותו מקום. אסור להתקשות, למה? היא עשתה את זה בתור כבוד לבת שלה, אבל כביכול, זה מניעה בסוף, זה מונע מהאדם לקבל דין שמיים באהבה. ולכן חז"ל תקנו שבעה, בדיוק כמו טומאה, להסיר מעצמך את השאלות. כמו שבטומאה, אדם נגע בטומאה, הוא צריך להתמודד עכשיו, הגוף שלו צריך להתמודד, לסלק את הטומאה מהגוף, כך הוא צריך להתמודד עם המקרים של החיים שיוצרים אצלו שאלות. ולכן הכהן, שהוא איש קדוש, מורם מהעם, קרוב לשם יתברך, הוא צריך להשתדל יותר מאחרים. ולכן נותנים לו רק, במקרים מגבילים את זה ממש, לאנשים קרובים מאוד מאוד, שירת הקרובים. בעל הטורים כותב, ויבוא אברהם לספור לשרה ולבכותה. יש לה כף קטנה. אומרים רבותינו שבכה מעט. לא בכה הרבה. אז בעל הטורים אומר, למה בכה מעט? למה? אומרים, אדם שהבן שלו נבחר להיות תפקיד בכיר מאוד מאוד, לא יודע היום מה תגיד תפקיד בכיר, נהיה המנכ"ל של גוגל, כן? או פייסבוק, אני יודע, משהו ככה גדול. אבל לצורך העניין, הוא צריך לעבור דירה מהבית, הוא גר ליד ההורים שלו, לעבור דירה למקומות איפה שנמצאים החברות האלה. וזה רחוק, מעבר לים, 12 שעות. אז ההורים שלו מחבקים אותו, מלווים אותו לשדה תעופה, כמו שאנחנו אומרים בפיוטים, עין במרבוכה ולב שמח. דמעות, אבל
אם האמא תתחיל קודם, לא תלך. תגיד, האמא, את רוצה, נשאר איתך. לא, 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 תלך, תלך. לא, תלך, תלך. ככה, למה? כואב מצד אחד, מצד שני. לדעת, מסדרים אותו בחיים, לחזור לפה עשיר גדול, עוד כמה שנים. אברהם אבינו רואה, לקחו לו את שרה. אבל איפה העלו אותה בגן עדן? הוא צדיק, צופה בעולמות העליונים. הוא רואה לה, אני נכנסת. רצה לרקוד בלוויה. אבל אם היה רוקד בלוויה, היה אומרים, לא אוהב את אשתו. יודעים, אצל המשקל העדות ככה ש... שכולם מורחים וזה. אז שהם נכנסים הזקנות, הם יוצאות, הם אומרים, הייתי בכלל לא מוכה על בעלה. מה זה? הבת מסכנה שאותה קוסטר אחרי שהיא בכתה, שכבר קלו הדמעות, שהדמעות קילו לה את הגוף. היא לא בכתה, מה אתה יודע? אני מוכן שבלוויה שלי ירקדו בזה. בלוויה של דוד אלישע הוא... כן, כל הדרך. אבל זה, זה הלוויה מרוממת. שרו לחיילי, שרו שירי דבקות, ידיד נגד, אבל על כל פנים, זה לא פשוט אצל אדם לקבל את הדברים. חז"ל אומרים לקבולינו בשמחה. מאוד קשה לאדם להשיג דרגה כזאת. אז אומרים, זה הכוונה ולבכות. לכן אברהם אבינו בכה קצת, כדי להראות בכל זאת שכואב לו, כדי שלא יגידו, לא יתרו בו חס ושלום, שהוא לא אהב את שרה ולכן אין לו אמפתיה. אבל בלב שלו, ולכן הכהן גדול, חז"ל אומרים, הכהן הגדול, לא, התורה, פסוק אומר, הכהן הגדול מאחיו. למה צריך לומר מאחיו? זה הכהן הגדול. כמה גדולים יש? יש הגדול, הידיעה מבדילה אותו מכולם. והכהן, הגדול מספיק. למה צריך להגיד מאחיו? המילה מאחיו היא מילה מיותרת. חז"ל דרשו, מהמי אחיו, זה היה מיותר, דרשו מזה הלכות, בהלכות כהן גדול, שאם נגיד בחרו כהן גדול כי הוא אדם חכם, הוא צדיק, אבל אין לו כסף, כהן גדול צריך להיות עשיר. האחים שלו משלהם, כל אחד נותן איזה מס מהכהנים, ונותנים לו כדי שיהיה לו כסף, שהוא לא, לא יצטרך, יבוא מישהו יקנה אותו עם איזה קורבן, יגיד לו בוא תאכל כמה קילו בשר, לא צריך אותו. גדלו משל אחיו. אז עשו כדי ש... זה דרשו, אז זאת אומרת שהמילה מאחיו היא מילה מיותרת. לכן, אז מה זה כדי פשוטו והכהן? הגדול מאחיו. רוצה לומר, הכהן הזה שהוא צדיק, הוא עבד את הקדוש ברוך הוא יותר משאר אחיו. הוא בשבילו לא יאה, לא ראוי, בשבילו שהוא יתאמה. הרי התומעה, ההישארות בבית הקברות היא היא ההשלמה עם זה שהמנוח הלך. היא ההשלמה עם רצון השם יתברך. והוא בדיוק כמו אהרון הכהן. אהרון הכהן נפטרו שני בניו ביום של חנוכת המזבח. יכל להקשות קושיות. וידום אהרון. אומר רבנו בעל חובות הלבבות. מה זה וידום אהרון? מה זה הדרגה וידום? זה החסידות העליונה מן הכל. מידת ההשתוות. השתוות אף אחד לא זוכה לזה, זוכה לזה אחד בדור. הרבי מקוצק, אני מדבר על זה הרבה, בשפת האמת כתוב הרבה יותר מושג הזה, שמידת ההשתוות שזה צדיק אחד בדור, אומר כמו אבן, אבן היא לא מסמיקה אם תיתן לה שבחים, והיא לא מחבירה אם תקלל אותה ותעלוב בה, כלום. ככה הצדיק אהרון הכהן, כאבן דומה, לא פעל בו פעולה, לא לכאן ולא לכאן. אדוני לא גבה ליבי, ולא רמו עיניי, ולא הלכתי בגדולות ובנפלאות מהם. גם כשאמר לו משה רבנו, לך, תעלה את עולתך. נכון שיש במדרשים כל מיני דברים שאמר, אינני ראוי, קצת ענווה, אבל לא הרגיש בזה איזה יתרת כבוד. היה אוהב שלום, רודף שלום. לא הרגיש, עם כל הבגדים היפים של זהב ששמו עליו, לא הרגיש התרוממות הלב. כלום. הרגיש הכי פשוט שיש. היה באותה צניעות, באותה זה. חז"ל אומרים שרבי מאיר בעל הנס, רבי מאיר בעל הנס, למד מאהרון הכהן. רבי מאיר בעל הנס היה דורש בטבריה דרשה בכל ערב שבת לנשים. היו כולם הולכים בימים ההם, יוצאים לבתי כנסת, בתי הכנסת היו מחוץ לעיר. למה היו מחוץ לעיר? כי
אם אתה בונה בית כנסת, אסור לך להחריב אותו. ובית הכנסת בתוך העיר, זה פוגע בתהליך של האורבניזציה של העיר. אתה רוצה, בערים של פעם זה לא כמו היום. היום יש תוכנית של העיר ל-100 שנה. יש תוכנית, אומרים, פה גם אם נרחיב את העיר, נרחיב אותה לכיוון הזה, פה יהיה כביש רחב כך וכך, זה יהיה כביש הראשי. פעם זה לפי הצרכים של העיר. תחשבו, היו מקומות שפתאום באיזה עיר יש בצורת, נגמר להם המאגר מים, כולם הולכים, מתבססים על איזה עיר. פתאום העיר שהייתה קטנה, כמו לוס אנג'לס, גילו שם זהב, מכפר קטן של דייגים, הפכה להיות עיר של מיליון איש פתאום, ניו יורק, הערים שצמחו כמו פטריות. אז אתה, מה אתה עושה? אתה שובר את כל העיר. ואתם אתה צריך לעשות כביש רחב, שוק. מה אתה עושה? תחריב בית כנסת? לכן הם יסמים כל בית הכנסת שלהם מחוץ לעיר. אז הגברים היו הולכים להתפלל מחוץ לעיר, לכן גם תקנו ברכה מעין שבע. למה תקנו ברכה מעין שבע? בשביל המתאחרים בבית הכנסת, כדי שהם לא יהיו בעמידה, והציבור יחזור, והם יישארו לבד בבית הכנסת, אז כדי שיצאו כולם ביחד, תקנו ברכה מעין שבע, כמו חזרה, כן? ולכן בליל פסח לא אומרים אותה, כי הלילה משומר מן המזיקים. אין חשש, יכולים לחזור לבד, אין שום נזק, שומר מצווה לא ידע דבר. אבל בשבת יש מזיקים מצויים בערבי שבתות. הכל פנים, אז כולם היו הולכים לבית הכנסת, רבי מאיר רצה לזכות את הרבים, היה מתיישב באיזה חצר, כל הנשים של דבריה מגיעות לשמוע אותו. היה לו מתק שפתיים. היה מספר להם משלי שואלים, שרבו רבי עקיבא, משה להם משלים, חזק אותן, נורמם אותן, נשים יוצאות, אנרגיה אדירה של קדושה, של תורה, מסביר להם את התוכן של הפרשת השבוע, כמה מהמצוות, מדבר איפה צריך לחזק, שרואה איזה מכשול, מדבר עליו בעדינות, היו שמחות, שמחות לשמוע אותו, כל אנשים שדבר יראו, הם מתפלל, מקדים, מתפלל, מקבל שבת בפלג המנחה, והיה יושב, היה מוסר להם שיעור, ואומר את השיעור, הם רצות הביתה, כבר הכינו את השולחן, הכל מוכן, ומקבלו את הבעל. איזה יום רבי מאיר העריך קצת. ובנשים שהיא מגיעות הייתה אישה אחת, שהיה בעל קפדן גדול, איש רע, בן בליעל. היה אוסר לאשתו ללכת לדרשה של רבי מאיר. אבל היא לא יכלה להתאפק, רואה את החברות שלה כל כך שמחות, שומעות דברי תורה, חוזרות קרונות, מאושרות. מדי פעם הייתה בורחת, והוא הולכת לשמוע את הדרשה. הנה מסכנה באותו שבת שהצליחה לברוח, בעל עד שהלך בסוף לבית כנסת, ברכה. רבי מאיר מעריך, פתאום חזרה הביתה, מה זה חזרה? חזרה, הייתה דקה אחרי שהוא הגיע, דקה. הוא כבר נכנסה, כל הבית הפך את המפה, השתולל. אמר לה, את לא נכנסת הביתה. בוכה, מה אתה משאיר אותי? בחוץ, לא יפה, גברים הולכים ברחוב, והיא עומדת ליד הדלת. אמר לה, אני, שהוא נשבע, עד שהיא לא תלך, תירוק בפנים של רבי מאיר, ושאף פעם לא תלך לשיעור שלו, לא מכניס את הביתה. היא יושבת ממררת בבכי בחוץ. באות, שומעות את חברות שלה מהחצר, הולכות, בוכה, מספרת להם את הסיפור. נעמדות ככה מסביבה, איזה רשע, איזה רשע הבעל הזה. עוברים שם כמה תלמידים של רבי מאיר, מספרות להם את הסיפור, תגידו לרבי מאיר, שישלח פה איזה ככה כמה שוטרים, יתפסו אותו, יחנכו אותו, את הבן בליעל הזה. נחו לרבי מאיר, רבי מאיר אומר, פתאום עושה ככה, איי, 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 כואבת לי העין, כואבת לי העין, יוצא לרחוב. צורח, כואב לי עין, כואב לי עין. כל אחד יוצא מהבית, רבי מאיר, כואב לו. אחד אומר לו, כבוד הרב, אני יש לי סגולה כזאת, אומר לו, אני, סבתא שלי הייתה אומרת, של הכאב הזה בעין, צריך שתבוא אישה, ותירק לי בעין. טוב, בואו נראות שם משהו, את זה רצו אליה, בואי מהר, בואי, בואי. הנה, את יכולה לירוק לרבי מאיר בעין. תראי, איזו השגחה פרטית. השגחה פרטית יש לך. באה יורקת, אומר לה רבי מאיר, לא ככה, תרקי כאן.
יורד כיתות, גם פה, גם פה, גם פה, גם פה. גמרה לירוק, אמר לה, תגידי לבעליך עכשיו, אתה אמרת לי לירוק פעם אחת, אני ירקתי שבע פעם. אז אומר המדרש, עד כדי כך רבי מאיר, ככה במקום מאכל על אלבונו, הוא אומר, מה, ממי למד את זה? מהארון הכהן. הארון הכהן גם היה עושה את זה. יאללה, בן אדם נשבע לאשתו, לא רוצה לראות אותך בבית עד שלא תלכי, מתקללי את הארון, את משה, והארון היה עולה, איך הוא אומר, תרקי בפנים. ממנו הוא למד. הארון הכהן היה רודף שלום, משקין שלום. אז היה לו מידת ההשתוות. אז הצדיק הזה, יש לו כל כך קשר רוחני עם הקדוש ברוך הוא, שאין לו שום קושיות על השם. לכן, אסור לו להתאמה. להתאמה זה להחזיר את הגלגל אחור. להתאמה, שיבה, לשבת שיבה, זה לסלק את הקושיה שיש לבן אדם על הקדוש ברוך הוא. זה התכלית של השיבה. רבנו הרמב"ן, היה לו תלמיד חבר. תלמיד חבר זה תלמיד שלומד תורה אצל רבו, והחכים כל כך עם רבו, עד שלומדים ביחד, מותר לו לחלוק על הרב שלו. למה? הוא כבר למד איתו, הוא תלמיד המחכים את רבו, הוא לא רק תלמיד מקבל מרבו, למד, למד. אז הרמב"ן היה לו תלמיד, למדו 30 שנה ביחד. התלמיד הזה היה גברה רבה, והרמב"ן באמת היה אוהב אותו, אבל נגיד שהיו כמו אחים. מסכן התלמיד הזה, קיבל מחלה קשה, לא עליכם, והיה בבית, ושלח להודיע לרמב"ן שהוא רוצה להיפרד ממנו. הרמב"ן הלך, ישב איתו, מנשק אותו, מחזק אותו, בוכים, בוכים, נזכרים ברגעים הטובים שהיו להם, וככה מתוך כאב, לפני שהרמב"ן הלך, אמר לו, שהוא מבקש ממנו, בשם האהבה, הרמב"ן מבקש ממנו התלמיד, הרמב"ן היה, אתם יודעים, היה שנאה עצומה ליהודים בספרד בזמן הרמב"ן. יש את הוויכוח הידוע של הרמב"ן עם הנוצרים, שבגלל זה הוא נאלץ לברוח מספרד, מלעכו, מלעכו, ישראל. היה קשה לו, הרמב"ן, לסבול את הגלות הזאת. הרמב"ן היה מאמין בשם יתברך. מי שרואה את כתבי הרמב"ן, את הפירוש שלו על עובדיה, על הנה ישכיל עבדי, מי שרואה את הפירוש שלו לאיוב, את הכתבים שלו, היה אדם בעל נפש מאוד הומה, סוערת. והרמב"ן, היה לו קשה הכאב של עם ישראל. אמר לו לתלמיד הזה, אני אצייד אותך בעשרה שאלות. אני רוצה תקיעת כף, רוצה בנות תקיעת כף, שאחרי ההסתלקות שלו, כשהוא יצא זכאי בדינו, כנס לגן עדן, בכניסה לגן עדן יעצור, יגיד שהוא רוצה ללכת ליד כיסא הכבוד, לשאול את השאלות. ויבוא לרמב"ן, או בגלוי או בחלום, ויגיד לו מה אמרו בשמיים. ככה עשה הרמב"ן. תקעו כף, תודה. תקעו כף זה לזה, וכך היה. הרמב"ן הספיד אותו מרורים. הלך אחרי המיטה שלו, בכה עליו. והנה, בלילה, הרמב"ן מרגיש שמישהו מושך לו את היד. הוא התעורר, נבהל, רואה את התלמיד שלו, עומד לפניו, כולו לבן, זורח. אמר לו, כבר גמרת עם הדין? שלושה ימים חיבוד הקבר. זה לא פשוט, עד שהנשמה הולכת. אמר לו, הייסורים זיקחו, ניקו הכל, טהור. אמר, פסקו בדיני, עולם הבא. אבל השבועה מעכבת אותי מלהיכנס. לכן באתי מיד, לא להתעכב, אל תעכב אותי בבקשה. אמר לו הרמב"ן, טוב, תספר לי, נו, מה אמרנו לך? אמר לו, אני אגיד לך. שמונה שאלות מתוך העשרה, מתוך העשר שאלות שאלת, שמונה רק עליתי למעלה, נעלמו ממני, לא קשה. שניים, שאלתי, פרשו לי. כל זמן שאתה בתוך גוף,
אתה לא יכול להבין. אתה לא יכול להבין. למה לא יכול להבין? הגמרא אומרת במסכת מנחות על משה רבנו עליו השלום. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, הראני דור דור וחכמיו, דור דור ודור שם. כמו צדיקים, אדם הראשון גם ביקש מהקדוש ברוך הוא שראה לו את כל הדור. משה רבנו, הוא אבא של עם ישראל, אמר, לא רוצה לראות כל מה שקורה בעולם, אני רוצה לראות את מה שקורה בעם ישראל. הראה לו את רבי עקיבא. שמח בתורה שלו. הגמרא מספרת דברים עצומים, שכי מכניסים את משה רבנו לבית מדרש של רבי עקיבא, והוא רואה את רבי עקיבא דורש 3,000 הלכות על התגים. משה רבנו לא מבין איפה הם מוחזים. עד שהוא שמע הלכה למשה מסיני נרגע. באמת צריך להבין את זה, זה גם גמרא מאוד עמוקה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, למה לא תיתן את התורה על ידי הנשמה המופלאה הזאת? למה לקחת אותי? אמר לו הקדוש ברוך הוא תשתוק. כך גדול. אמר לו טוב, תראה לי איך הוא גומר את החיים שלו. אני רוצה לראות את התהליך מהפטירה שלו עד לאן הוא עולה בעולם האמת. הראה לו מחזה אבסורדי. הראה לו את רבי עקיבא בקיסריה, הרומאים ביום כיפור סורקים את בשרו במסרקות של ברזל. מסרקות של ברזל, זה כמו מסרק, עשוי מברזל, רותח באש, מעבירים לו על הגב. עד שהנשמה שלו יוצאת באיזה איסורים נוראים שבנוראים. אמר משה רבנו לפני הקדוש ברוך הוא בכאב לב, זו תורה וזו שכרה. אמר לו הקדוש ברוך הוא שתוק, גזיריי מלפניי. כך עליו מחשב. נשאלת השאלה, למה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו שתוק? שתוק זה מעליב. עכשיו מישהו שואל לך שאלה, נכון לבוא ולהגיד לו, תשמע, יש בזה סוד גדול בדבר, אסור לי לגלות לך. שואלים בן אדם לפעמים דברים, אומר מפני צנעת הפרט, אני לא אפרט, יש בזה סוד, יש בזה חיסיון, יש בזה ככה, יש בזה ככה. למה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו שתוק? רגע, למה הקדוש ברוך הוא אומר שתוק? וזה המילה שתוק. שתוק, מתי אומרים לבן אדם שתוק? יש בן אדם, שיש בן אדם שיש לו שכל ויש לו לב רחב ומבין לקבל את התשובה שלך, ואתה לא רוצה לגלות לו מאיזה סיבה, אז מה אתה אומר לו? אתה אומר לו, זה סוד, אני לא יכול להגיד. אבל יש לו שכל, כן? אבל אם יבוא אליך בן אדם, ישאל אותך על איזה, יבוא ויגיד לך, תגיד לי, תסביר לי ב-10 שניות כמה חלקים יש במחשב, ואיך זה עובד, ואיך זה קולט, ואיך זה נותן אור, ואיך זה עושה תמונה. תגיד לו 10 שניות, יאללה, תשתוק, שתוק. אתה אפילו לא מבין. אין לך הבנה, תחילת הבנה, אם אתה חושב, אתה מדומיין, שאתה יכול להשיג את זה. אז שתוק אומרים לבן אדם, כשאין לו כלי לקבל את התשובה, זה אומרים לו שתוק. כשבן אדם יש לו כלי, אז אומרים לו, יש לך כלי לקבל, אבל אני לא רוצה לתת. אז ודאי אומרים שתוק, כשאין לבן אדם את הכלי לקבל. אז מה אתה שואל? אתה יודע שאתה לא תבין. גם אחרי התשובה, גם לו הייתי אומר לך, לא היית מבין. זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. אמר לו שתוק. כי גם, אני לא יכול להסביר לך, בשביל להבין מה קרה לרבי עקיבא, אתה צריך להבין את כל התהליך מבריאת העולם הזמן רבי עקיבא. בזה פירשנו את הפסוק, משפטי אדוני אמת, צדקו יחדיו. מה זה צדקו יחדיו? צדקו. מה זה יחדיו? כדי להבין את משפטי השם, אתה צריך להבין את הגלגולים ואת התיקונים מבריאת העולם. מאז שקין הרג את הבל, אתה צריך להבין כל
מה שקרה מאז, כדי להבין כל תולדה ודבר, למה זה בא, בעקבות מה זה בא. ולכן צדקו יחדיו, זה כמו פאזל. פאזל, מה זה פאזל? לוקחים תמונה, פותחים אותה באיזה חיתוכים מיוחדים, החיתוך, החתיכות, הם כולן פחות או יותר אותו קוטר. אבל בכל אחד מהן יש לו את הקרן שיוצאת ממנו ואת החור שיש בו במקום טיפה שונה. ככה אתה לוקח, אם יש לך פזל של 1,000 חתיכות, אוי ואבוי, כדי לעשות אותו ייקח לך הרבה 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 זמן. למה? אתה לוקח את החתיכה הזאת, אתה רואה, היא לא מתאימה, היא מתאימה, אבל אין לה זווית ב-100% מסודרת עם הדבר הזה. מתי הפאזל אתה רואה אותו? יחדיו. שכולו ביחד. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אתה רוצה להבין מה שקורה עם רבי עקיבא? תשתוק, אתה לא יכול. אתה צריך לקלוט בראש שלך כל מה שעשיתי מבריאת העולם עם כל הבוראים, כדי להבין למה קרה הסיפור של רבי עקיבא. לכן, אי אפשר באמת להבין את הדברים הנוראים שקרו לעם ישראל במהלך הדורות. למה הייתה שואה? מישהו יכול להסביר? אף אחד לא יכול להסביר. אף אחד לא יכול להסביר, משום שנצטרך לדעת את כל תהליך העולמות. בדיוק באותה סיבה שעם ישראל, הבנים של יעקב אבינו, לא הבינו למה הם ירדו לגלות מצרים. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ואינו 400 שנים. למה? הם מגיעים לתקן. למה? מה הם מגיעים לתקן? אומר רבנו הארי, דור המבול, דור הפלגה, כל הניצוצים לקדושה, כל הפגמים שקרו בעולמות, ואחרי זה הקדוש ברוך הוא נותן להם את הכל, מרפא אותם, נותן. אבל אי אפשר לאדם להבין את זה אם הוא לא יודע את הסודות. אתה עכשיו מגיע, אתה רוצה שאני אסביר לך אסונות של 6 מיליון איש? אתה רוצה שאני אסביר לך 30,000 חללים, כל אחד עם הסיפור שלו, למה הוא נפטר, למה הוא נהרג על קידוש השם? ולכן אי אפשר להבין את הקדוש ברוך הוא. כמו שאומר איוב, החקר אלוה תמצא. אתה חושב שאתה יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא? אתה יכול לדעת את התכלית של הקדוש ברוך הוא? אתה לא יכול לדעת. מה אתה? אתה משער. לכן צריכים להתחזק באמונת אומן. לדעת שהשם יתברך, כל מה שהוא עושה, זכאי הוא, זכאי דינו, הכל ישר, אל אמונה ואין עוול. אין עוול, צדיק וישר. רק למה אתה לא יודע? כי אתה עדיין לא נמצא במשפטי השם אמת, צדיקו יחדיו. היום אתה באמונה. כשיבוא משיח, כבר לא יהיה חוכמה. מלך המשיח יבוא, וידרוש דרשה, ויסביר כל דבר מתחילת בריאת העולם. באותו רגע אחרי הדרשה, לא יהיה לשום אדם בעולם בחירה חופשית. הוא יסביר את הכל כל כך יפה, כל כך מסודר, ש... מה, אתה יכול לא להאמין? שם זה כבר לא להאמין. שם זה כבר ידיעה. אז היום אנחנו נמצאים עדיין באמונה. היום אנחנו מקבלים שכר. אנחנו צריכים להיות כמו הכהנים, לשאוף להיות כמו הכהנים. לנפש לא יתאמה בעמנו. לא לתת לנוכחות של הנפש. מה הכי קשה? מה מתאמה? הנפש. צדיקים הם יוצאים מדרגת נפש. הרמב"ן אומר חידוש גדול. הרמב"ן, ועל פי זה הכהנים עושים כמו הפסק של הרמב"ן. הרמב"ן מחדש חידוש, שמי שנפטר על פי השם, משה רבנו ואהרון הכהן שמתו על פי השם, שהשם לקח את הנשמה שלהם, אין להם דין טומאת מת. למה? זה לא מלאך המוות לקח. כשמלאך המוות לוקח, מה הוא עושה היצר הרע? הוא מטיל הרס. ההרס של היצר הרע הוא זה שמביא את השאלות לאדם. כשהיצר הרע הוא שטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות,
כשהוא לוקח את הנשמה, מה הוא עושה? מה הוא משאיר מסביבה? קושיות. יש תומה. הוא מוריד תומה. הילד צועק, למה זה קרה? למה? האישה בוכה, האחים, ההורים. אבל קדוש ברוך הוא, כשהוא לוקח את הנשמה, נטילתה כנטילתה. כמו שכשהיא נולדת בעולם, אומרת מזל טוב, שהיא הולכת, עולה, וכולם מבינים את גדולתו של השם גם בהסתלקות. זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא. בקרוביי הקדש. ועל פני כל העם יכבד. המיטה של הצדיקים וישמעו עם וירונו על פני, ויפלו על פני. מה קורה כשעם ישראל רואים פטירה של צדיק, חוזרים בתשובה. לא שואלים שאלות. תראו מה קורה בלוויות של צדיקים, של צדיקי האדום. בלוויות של צדיקי האדום, מה קורה? התעוררות של חזרה בתשובה. במקומות אחרים, איזה קושיות, איזה כאב לב, איזה יללות. במקומות שצדיקים מסתלקים, פלג פלאות. כולם תקנים תיקון המעשים, כולם, הבכי הוא רצון לתקן, רצון להתקדש, רצון להתאר, אדם בוכה על הנשמה שלו, בוכה, לא בוכה על ההסתלקות, בוכה על הנשמה. זה ההבדל, זה הנקודה האמיתית, לשם האדם צריך לקחת את המוות. רוב הבני אדם בעולם לא יודעים להתמודד עם מוות. קשה להם. לא יודעים להתמודד עם מוות. מי יכול להתמודד עם כאלה קושיות שהן סוערות ומציקות? היה צדיק גדול מאוד בבגדד, חבר של רבנו יוסף חיים, קראו לו רבי שמעון אגסי. רבי שמעון אגסי היה כזה קודש קודשים, שהוא מהצדיקים הבודדים מבריאת העולם, היה לו על עצמו שרשרת ככה, עם תיק קטן מאור, שהיה לו בתיק הזה, קונטרס קטן, שתרייק מצוות שכל הזמן היה מסתכל בו, לראות אם יש איזה מצווה שיכול לעשות עדיין, כל הזמן, והיה לו דף, שהיה כתוב בו יום פטירתו והשעה בלי פטירתו. נגלה לו בשמיים. רק משה רבנו נגלה לו. דוד המלך לא נגלה לו, הקדוש ברוך הוא אמר לו בשבת אמרו. רבי שמעון אגסי נגלה לו. פלא, פלא פלאות. אי אפשר להבין את זה. לא ידע, אבל הוא ידע. והוא רבי שמעון אגסי, תשמעו את זה. היו לו שני בנים, ששניהם, אחד ביום החופה שלו, קיבל לו עליכם טיפוס, מת שעה לפני החופה. שעה לפני החופה. בבוקר חשבו הצטננות, פתאום עלה לו החום, שעה לפני הכניסה לחופה מת. השני, אותו דבר. כל בגדד הייתה הומה. נעשה רעש גדול בעיר. כזה צדיק. רבי שמעון אגסי, היה בעל צדקה. מה שהראש לא יכול להעכל, כמה היה נותן צדקה. היה נותן הכל. לא משאיר לעצמו כלום. היה גדול של בגדד. אחרי הבן איש חי, הוא הנהיג את בגדד. בתורה, ביראת השם. רבי יוסף חיים ראה ככה, ביקש מן השמיים, העם היו שואלים קושיות, היו ממררים בבכי, בשבילו, בשביל רבי שמעון אגסי, רואים אותו איזה ייסורים, למה עד כדי כך, למה עד כדי כך, כך זאת מכה קשה. ורבי יוסף חיים אמר שהוא רוצה לדבר. כל העיר, הוא יסביר למה. כל העיר באו להסביר. רבי יוסף חיים הסביר להם ששני הילדים של רבי שמעון אגסי היו משורש נשמת נדב ואביהו, שהיה חסר עוד תיקון, והם תיקנו רק 3,000 שנה אחרי זה בפטירה שלהם ערב חופתם. הוא הסביר שהיו צריכים להתחתן, לא התחתן. הוא הסביר שם דברים. בעקבות כך
רבי שמעון אגסי כתב ספר לעילוי נשמתם, פירוש יש רבנו הארי, יש לו 8 שערים, יש לו עץ חיים, 8 שערים, יש אחד מן השערים שנקרא שער גלגולים, שער גלגול. רבי שמעון אגסי כתב ביאור על הספר הזה שנקרא בני אהרון, על שם שני הילדים שלו, שהם היו משורש נשמת נדב ואביהו, שהיו בני אהרון. כתב ספר בני אהרון על שער הגלגולים, ספר עצום, העיון שלו מבהיל, כמו מהם בדברי רבנו הארי. הוא כתב את הספר הזה עם תלמידו המובהק, רבי יהודה פתיה. רבי יהודה פתיה, בעל בית לחם יהודה, יין הרקח. רבי יהודה פתיה עלה לארץ ישראל, שתבינו רק מה זה הגדולה של האנשים האלה. היה בירושלים רבי אברהם עדס, הוא היה מוחזק לבעל רוח הקודש. בא לבקר את רבי יהודה פתיה, דפק אצלו בדלת, בלי הכנה, בלי כלום. אמר לו, שלום עליכם, אתה מקובל עצום. עכשיו רבי יהודה פתיה בא לירושלים, כדי הצניע את עצמו, אף אחד לא ידע, לא הכיר אותו. זה לא כמו היום, שיודעים הכל דרך האינטרנט, שום דבר לא יודע. אמר לו, לרבי יהודה פתיה, תגיד לי, מה עם הספר שלך? יין הרקח על הדרה רבה והדרה זוטה של רבי שמעון בר יוחאי. הוא נבהל. אמר לו, זה ספר שכתבתי אותו בחדרי חדרים. אפילו החברים שלי הקרובים בישיבה בבגדד לא יודעים שכתבתי את הספר הזה. מאיפה אתה יודע שכתבתי את הספר? אמר לו, בא אליי רשב"י. רבי שמעון בר יוחאי אמר לי, לך תגיד לו ליהודה. הבין כל כך טוב מה שאמרתי, והוא לא רוצה לזכות את הרבים? בעקבות זה, רבי יהודה פתיה הדפיס את הספר. אז רבי אברהם עדס היה קובל אליי, תבינו, זה תלמיד של רבי שמעון אגסי, תלמיד של רבי שמעון. רבי שמעון, אדם צריך להבין שיש הרבה דברים שאנחנו לא מבינים. כמו שאומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, תכלית הידיעה לידע שאינך יודע. אנחנו מסתכלים על מה שקרה לנו. עד לפני שנה, כשהם מספרים לנו על השואה, מלחמת יום העצמאות, מלחמת יום כיפור, היום פה גם אנשים בני 15 שהיו בזמן מלחמת יום כיפור, הם היו צריכים להיות בה 65, 70, צעירים היו. נשתכח, פתאום אנחנו חווינו כולנו את האימה, את הפחד, כל אחד, לא היה אחד בעם ישראל שלא הלך ללוויה, שלא היה אנשים שכנים קרובים, משפחה רחוקה, קרובה. כאב פגע בכל האומה, בכל האומה הוא פגע. כל אחד יש לו בלב כאב, מועקה, קשה. הנה עכשיו, הלילה הזה, יום הזיכרון, מה שהצבא קבר, בשישה חודשים האחרונים לא קברו ב-15 שנה. 15 שנה. בשישה חודשים. כשהיה הימים הראשונים של האסון הנוראי הזה, קברו 20 ביום. 20 לבית ביום. לפעמים מיחידה אחת. 15, יש ישיבות הסדר. 19 בחורים בוגרים הלכו להם. השם ישמור, מחזורים. בחורים בישיבה. לומדים בשיעור, בשיעור, לומדים 20, 30 אחוז, 7, 8, אתה יודע מה זה? 8 על 20, על 30? מרעיל! והנפש לא יכולה לשאת. מר, מר לנו לעם ישראל. אבל צריכים ללמוד בדיוק מהכהנים. אנחנו לא יכולים להסביר. אוי ואבוי לנו אם נסביר. מי שיסביר, הוא נביא שקר. כי אם משה רבנו לא ידע להסביר את רבי עקיבא, מי זה האדם הקטן שיכול לבוא ולהגיד שהוא יודע למה קרה, למה עשה הקדוש ברוך הוא ככה? כל מי שיגיד את זה שקרן. נביא שקר, לא תובו אליו ולא תשמעו אליו. יכול בן אדם להגיד, אני מרגיש שיש לי צורך להתחזק, אבל לא לבוא ולהגיד למה יהודי נפטר. כך יש אנשים שהם כולם נהיו מזכירים של הקדוש ברוך הוא. הם יודעים להגיד בדיוק למה מתו אנשים. למה לא היית שם דקה לפני כן להגיד?
חוכמה לדבר אחרי זה? קיבלת גילוי מן השמיים? אנשים מקטרגים, פותחים את הפה שלהם. רק עושים חילול שם שמיים. אפשר להתחזק, אין גבול למה שאתה להתחזק. בשמירת הלשון, בשמירת שבת, בקדושה, בטהרה, בצניעות, בכל להתחזק. אבל להסיק מסקנה להתחזק, לא לבוא ולסגור. כשאדם אומר הוא נענש בגלל זה, הוא בעצם כאילו זורק מעצמו את האשמה. אני לא צריך, הוא חטא. הוא בעוונו מת. לא, הוא לא בעוונו מת. הוא מת כי הוא שליח ציבור גם שלך. הוא לא בעוונו מת. יש הקדוש ברוך הוא רוצה מסר מעם ישראל, כך גזרה חוכמתו יתברך. ולכן, צריכים להתחזק. להיות כמו הכהן הגדול. מאחר. להאמין, היום אני צריך להאמין. אני לא יודע. אבל דבר אחד אני יודע. שהשם אוהב אותי. והידיעה הזו אומר רבנו הרמח"ל, שהשם יתברך אוהב אותך, היא יותר חזקה מכל ידיעה אחרת בעולם. איך אדם מקבל נחמה? להסביר, אני לא אסביר לך. אבל אני רוצה שתדע, שהשם יתברך אוהב אותך, יותר מה שאתה אוהב את עצמך. למה זה קרה? לא אגיד. אבל שתדע, אל תפקפק ברגע באהבה שבורא העולם אוהב אותך. אל תפקפק. זה ייתן לך מנוח להמשיך את החיים. רבי נחמן מביא מהזוהר לעשות פרה אדומה. פרה אדומה כדי שלא יכולו גילה את הטעם. שלמה המלך אומר, אמרתי יחכמה והיא רחוקה ממני. אומר רבי נחמן, בחוכמה, אמרתי יחכמה, על ידי החוכמה להבין, לא אבין. על ידי האמונה שהקדוש ברוך הוא אמר, בסוף הקדוש ברוך הוא יגלה לצדיק. בסוף הקדוש ברוך הוא מגלה לצדיק את מה שהוא לא יכול להשיג על ידי החוכמה. החוכמה של האדם, כמו שאמרנו, שתוק, כך היא גזרה מלפניים. החוכמה של האדם היא מוגבלת מכדי להבין רעיון כל כך כביר, עוצמה כל כך אדירה. אנחנו מצומצמים, מוגבלים, לא יכולים להבין את זה. אין שום לב שיכול לקבל את זה, ולו הלב הרחב ביותר, שיהיה חכם כחוכמת שלמה, לא יכול להבין. חיים של בן אדם, שלמים שרצים ומסבירים לו, שהוא בא לתקן את זה ואת זה. רק גלגול של רבנו הארי, סוד הגלגולים, כמה בעיות הוא פתר. היה מעשה, נסיים בזה. אתם יודעים, בספרד, 100 שנה לפני גירוש ספרד, עשו תקנת טולטולה. מה זה תקנת טולטולה? עשו תקנות. התעסקו כל חכמי ישראל בספרד, בקנה, קופנון א', ועשו תקנות לטובת הציבור. אחת מהתקנות שעשו, טולדו. והלכו ל... לא רק בטולדו, יש עיר, שכחתי את מה, וולדלית, לא זוכר. התאספו שם באיזה עיר, התאספו באיזה עיר, ותקנו שם תקנות. מה עשו בתקנות? זה במרוקו תמיד אפשר להסתכל בכתובות של הסבים והסבתות, אפשר לראות. כתוב, והכתובה כמנהג המגורשים, והכתובה כמנהג התושבים. זאת אומרת שאם זה מנהג המגורשים, חלים על הכתובה כל דיני המגורשים. מה זה? נגיד אישה, היא נותנת לילדים שלה מה שהיא קיבלה מההורים שלה בירושה, והיא לא נותנת את זה לבעלה. אחת מהתקנות שעשו שם, בספרד, עשו תקנה שאישה, נגיד, קיבלה סכום כסף בשביל החתונה שלה, והיא מתה תוך שנה מהחתונה, בלי ילדים. אז הם תקנו שהבעלה לא יורש אותה, ושכל הכסף שאבא שלה נתן חוזר אליו. כדי למנוע חיכוכים מריבות, תקנו ככה. זה נגיד ההלכה. אבל מנהג עוקר הלכה. כל מי שעושה תנאי בדבר שבממון, שומעים לו. קיבלו על עצמם כל קהילות היהודים בספרד, לנהוג כפי התקנה, שיזדו שם הרבנים. זה היה בשנת
קופון א', 100 שנה לפני גירוש ספרד. קיצור, היו בצפת את המשפחה העשירה, בצפת, והייתה להם בת, חיתנו אותה עם איזה בחור, אני, אבל בן טובים, ממשפחה טובה, ונתנו סכום אדיר לבת שלהם, והנה לא עליכם, לא עלינו, לא עליכם בישראל, הבת תוך שנה הלכה לעולמה. מסכן החתן, בוכה, ממרר בבכי, באמת כאב לו, אוהב אותה, אוהב את אשתו אהבת נפש, נלקחה ממנו, זה העיניים שלו, זה החיים שלו. האבא בא לרבנו הארי לבית הדין, ביקש מיד אחרי השבעה שיעשו דיון, והתחיל להביא להם את הפנקסים של החשבונות על מנת שיגבו מהחתן את כל הכסף שהוא נתן. אמר לי, קניתי טבעת יהלום, קניתי לקח וקח, קניתי זה, קניתי, אני רוצה את הכסף בחזרה. וכמובן, את הכסף המזומן שהוא נתן לחתן. אמר לו רבנו הארי, שב, אני רוצה לספר לך סיפור. סיפור. ואחרי זה תחליט מה שאתה רוצה לעשות. אמר לו, לפני 80 שנה, היו שני שותפים. שני שותפים התנהלו ביניהם ביושר. כל שותף, אפילו שהוא נוגע בכסף בקופה, לוקח, רושם, שם פתק. אחרי אחד מהשותפים, לאט לאט, מגיע קצת פחות לעסק. השותף השני, אומר, מה זה, אני באתי, פתחתי את החנות היום, וגם אתמול, וגם שלשום, והוא לא הגיע לכאן, ואני ראיתי אותו אחרי זה בצהריים, אמרו לי שהיה בברית מילה פה, ולמה הוא לא בא? ככה, נכנס לו קצת מרירות, אתה יודע מה? בלילה לפני שיצא מהחנות, שם את היד לקופה, אמר, יאללה, פועל, לוקח 500 שקל יומי, לקח 1,500 הכניס בכיס. זה כבר, יש לך בעיה, תגיד לשותף השני. אתה לא מסכים עם זה, אבל למה אתה עושה דין לעצמך? לקח את הכסף, שם בכיס, מים גנובים, אם טעק הוא התחיל להיות מתוק לו, ואז כל יום התחיל לגנוב עוד צעד ועוד ועוד. בסוף מה קרה? לאט לאט דחק את השותף שלו, הוציא אותו בלי לתת לו כלום. עשה כאילו העסק לא רווחי, השותף הזה, מרוב צער שהפסיד את כל כספו, נפל למשכב, ניסה לתבוע אותו לבית הדין את הזה, כי הוא הבין שרימה אותו, אבל כבר לא, הוא עשה את הדברים כל כך נקי, כל כך מסודר, שהוא לא יכל להוכיח כלום, מרוב צער נפטר מן העולם. בקיצור, הוא הגיע לבית הדין, בית הדין של מעלה, השותף השני, אמרו לו, גיהנם. אמר השותף, שמת קודם, התובע, שגנבו אותו, אמר ריבונו של עולם, רק על גזל אתה רוצה להכניס אותו? רק גזל הוא עשה? הוא לקח את החיים של השותף שלו, גרם לו למות מצער. אבל לא רוצה למחול לו, לא מוכל. לא מוכל בשום פנים באופן. על הכאב לב, הלך מן העולם, השאיר אלמנה, יתומים. והוא צועק, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה, כל זמן שהוא עומד על שלו, כף הקלע, אין לך לנצץ. אין. אומר בסוף, היה לו זכות אבות לאותו גנב. ואמרו, שיבואו בשמיים, זה הגנב יהפוך להיות האישה. וזה הנגנב יהיה הגבר. והאישה תיתן בכתובה, תביא את כל הכסף שבעצם כשהיא הייתה גבר היא גנבה מהשני והיא תחזיר את זה לבעל והיא מתה על זה שהיא גרמה לשני למות בגלגול הקודם. אמר לו רבנו הארי לאבא של האישה, הבת שלך זה היה השותף, הגנב. אתה רוצה שהיא תחזור עוד פעם לגיהנום לכף הקלע ולא תחפר, או שאתה רוצה תחליץ.
מה אתה רוצה? אמר, אם זה כך, הוא מוחל לו על כל הכסף, הכל שלו. בא אליו ביתו, בחלום באותו לילה. והוא רואה את הבת שלו, בת, בן, בת, בן. תנוח דעתך, תנוח דעתך, אומרת לו, שהנחת את דעתי, גרמת לי תיקון, מכילה על כל השנים, וגם מסבירה לו, שגם הוא היה לו תיקון. למה הוא סובל מסכן? למה הוא הבת שלו? כי גם הוא יש לו תיקון. ובורא עולם עושה את הדברים, מה אנחנו יודעים? מה הבן אדם יודע? מה הבן אדם יודע? כלום אנחנו לא יודעים. אנחנו כאלה קטנים. גם לא כאלה קטנים, יותר קטנים מזה. לא יודעים כלום. ולכן, שותקים, ואתה צדיק על כל הבעלים. כזו הוא רחום, אין קץ לרחמנותו. אהוב, אין קץ לאהבתו. נותן, אין קץ לנתינתו. אין. ואנחנו צריכים להתחזק בזה. ולדעת שהכל מאיתו יתברך. כשהכל לטובה. כשיבוא המשיח, כשהוא יסביר לנו, כבר לא נקבל שכר. היום קשה לנו. אנחנו מאמינים. על האמונה הזו אנחנו מקבלים שכר. ויאמין בשם ויחשבה לו צדקה. אתה מאמין? אני עכשיו לחכי צדקה. כשיבוא משיח אתה כבר לא צריך להאמין. אתה תדע. אז זה להתחזק. זה הנקודה של פרשת כמו. להיות כמו הכהן הגדול. להיות כמו הכהנים שקרובים לשם. שיודעים, משפטי אדוני אמת, צדקו יחדיו. הכל מאיתו יתברך. אל אמונה ואין עוול. ובעזרת השם נזכה לשמוע את הדרשה של מלך המשיח. וקרוב. שיסביר לנו את הכל. והנפש שלנו תנוח. ובעזרת השם נזכה לבשורות טובות, ישועות ונחמות על ארצנו ועל נחלת אבותינו, ובא לציון גואל במהרה בימינו, ונאמר אמן.